לא, אני בקטע הזה אני מאבד כמה שנים מהחיים. לא, הקטע הזה שאנחנו עושים, זה לא הבעיה של אורי, זה הבעיה שלי, בגלל שאצלנו במשפחה לא זוכים. לא זוכים, זה מחלה, חברים. לא אני, לא אמא שלי, לא סבתא שלי, לא דודה, במשפחה שלי, רק עושים מה שקרה. באמת, לא זורקים, רק, ואני לא צוחק. האמא שלי לא אהבה את אבא שלי ולא זרקה אותו, אין, זה אמיתי. המסכן, איך נפטר סבא שלי, והוא מלחמת עולם הראשונה, מצאו אותו עם רימון ביד. לא זורקים, זה הבעיה. זה מחלה. נו, אתה, בבקשה. עכשיו אתה תצביע למי שוכן, למי שאתה רוצה. תראה עכשיו, תראה, טריק אמיתי, מי אתה רוצה? עם המשקפיים, תקום, בבקשה, אתה יכול לשבת. עכשיו אתה, תצביע על מישהו אחר. תצביע על מישהו, אתה לא תשאיר אותי, גם ככה קשה לי עם האיש הזה. אז שב, את תצביע על מישהו אחר מהאזור הזה, תצביע. לא עליי מה מילה שלי, אני מקולקל. למי? יופי, אתה, שבי, צא החוצה, לא רוצה להיות אותך. אל תתקשר אליי.